לעקרונותיה, לחוקותיה ולשלטונותיה המוסמכים, ולקבע על עצמי ללא תנאי וללא סייג את עול משמעותה של אהבה, לצאת את כל הפקודות הניתנות לי. קלוד!
אתה יכול להתחתן איתי אם אתה רוצה. תגיד להם שאתה נשוי ושזה התינוק שלך. הם לא ייקחו לצבא מישהו שהולך להיות אבא. כך אותי איתך. תגיד להם שאני החברה שלך, ושאתה לא יכול להירדם בלעדיי בלילה, והם ישמחו להיפטר ממך. תרטיב במיטה, בייבי. אצלי זה עבד. קלוד, בבקשה אל תלך. אני מבקשת ממך. קלוד, אני יודעת שאם אתה תלך, אז יכול להיות... קלוד, אני מכירה אותך הכי טוב בעולם, אני יודעת שאם אתה תלך, יכול להיות... קלוד, אני אוהבת אותך. אוהבת אותי? אני לא מכיר אותך. בשבילי את סתם ילדה קטנה ומפונקת. קלוד, תחשוב טוב. מה אתה פה עושה? להיות גיבור מלחמה, גבר עם נשק? להרוג ילדים, לרצוח נשים, לשחוט תינוקות? אני עושה את מה שאני צריך לעשות. בשביל מה אתה עושה את זה? אני עושה את זה בשבילך! אם אתה עושה את זה בשבילי, קלוד, אז אל תקלוד. כי אם המצב היה הפוך, אני לא הייתי עושה את זה בשבילך. Yeah.
Sama, down, ra, basa.